שירה, אמרתי גבי ברלין. גבי, בבקשה. גשם עופר, איך בסוריה צעד הפמה. עוד נזכור תחת גשם עופר, איך בסוריה צעד הפמה. אל עלמי אבותה לא נשכחה, את הרזדון הדרום הרחבי. אל הנגב פלוגון נשלחה, היא מקלוקת תחליף לרופי. אל הנגב פלוגון נשלחה, אם את לא כתחליף לרופי. ומסיים את הסלטה לנכד, ויושבת תקופה למולו. אין הקושי יכול כבר ללכת, כי הקושי עשה את שלו. אין הקושי יכול כבר ללכת, כי הקושי עשה את שלו. כן, הקושי עשה את שלו, אבל אנחנו לא הקושי. ואנחנו לא עשינו את שלנו. כפי שאתם רואים, היום מתחיל פרק חדש, ויש לי הפתעה בשבילכם. טרחתי הרבה כדי להביא לכאן ברכה ממי שהיה מפקד הפלמ"ח האהוב עלינו, ואני אשמח מאוד להשמיע אותה לכם כאן. יגאל אלון, בבקשה. עלינו לשנס את מותנינו קודם כל פנימה, נתעלה אל אשר מחייב את התקופה. איך אמר יצחק שדה ביותנו נערים, והוא אז בגילנו היום? השלך עצמך על כף המאזניים, זה ישנה את המאזן, זה יכריע. ומילה אחת לבנים ולנכדים שבאו הנה בהמוניהם ושילשו את הפלמ"ח. פלמ"ח גדל מכינוס לכינוס. מכינוס לכינוס כוחנו עולה. מספרים על שני פלמחניקים בגילכם, חבר'ה, ששאלו זה לשלומו של זה, ובסוף בקריצת עין הרהיבו עוז לשאול, נו, מה עם חיי הסקס? אמר האחד לשני, הכל בסדר, כל שנה שנייה נכד. בנות ובנים יקרים, האמינו לי שכל הסיפורים שהוריכם וסביכם מספרים לכם אין הם צ'זבטים, אין הם סיפורי בדים, אמת לאמיתי. אילו היה בי הכוח, שאולי היה כשהוריכם היו צעירים יותר, הייתי מקים מכם ילמח מפואר. כי עליכם לדעת, בנות ובנים, ואין זו מליצה, אין זו מליצה, כמכבים בדורם, כן הפלמחאים בדורם, ואתם נכדיהם, ניניהם של מכבים וביניהם של פלמחאים, ותראו אותם מיד על הסר. ובכן, ניני המכבים ונינות המכבים,
אנו עוברים מברכתו של יגאל, שנשמעה כאילו להיום, אבל היא נאמרה לפני 30 שנה בדיוק בכנס הפלמ"ח בשנת ה-30 במדינת ישראל, שנערך במעיין חרות, הכנס הגדול ביותר שנערך אי פעם, ושממנו בעצם צמח הרעיון והגרעין שאת סופו אתם רואים כאן. ובכן, אני מתכבד להזמין את סגן שר הביטחון, ואני מוסיף חברנו מתן וילנאי. אני זכיתי להכיר את יגאל ולשוחח איתו הרבה פעמים, כי רעייתי, אם שלושת ילדיי, הייתה העוזרת הפרלמנטרית שלו. הנה, אלעד מחייך. ולהלוויה יצאנו עם רכב שלי ביחד, כי היה שלג כבד בירושלים, והווגונר שלי פילס את הדרך לשער הגיא, ומשם המשכנו. בגשם נורא, השמיים בחו בהלוויה של יגאל. השמיים בחו. הטיפות היו בגודל של דליים. לא זוכר גשם כזה בהם. היה מדהים. וניהלתי איתו הרבה שיחות באותה תקופה, אני הייתי אז, לא זוכר, בטח קצחר, אולי אלוף פיקוד, לא, קצחר. ושוחחנו ארוכות, והוא היה איש מדהים, מכל בחינה. מדהים. והמילים שלו כאן, תשליחו את עצמכם, זה הפלמ"ח, וזה מה שכולם צריכים היום לעשות. וצריך להיזהר, והוותיקים פה יודעים על מה אני מדבר, ישכתבו לנו את ההיסטוריה והם שכתבים אותה כבר. ואנחנו כבר בחגיגות ה-60 נתקלנו בתופעה הזו. שהיה פלמ"ח, היה, סליחה, לפי הגודל, לחי, אצ"ל וגם קצת פלמ"ח. ואני רואה באחד העיתון של היום, העיתון של היום, הארץ, שמדבר עליכם, לא ידעתי על התופעה הזאת, זה יואל, איפה יואל? זה יואל גילה לי את התופעה, איפה יואל? הוא עוסק שם כבר במשהו. כתוב היו 4 גדודי פלמ"ח עם 12 פלוגות. קפצו לי הפיוזים, 4 גדודי פלמ"ח. אחר כך, שלא מפקדים. מפקד בעד אחד שלי, אחד שלי. ו4 גדודי פלמ"ח עם 12 פלוגות. זה קורה. ולכן הבית הזה חשוב כל כך. ולכן הכנס הזה חשוב כל כך, ואמרתי לשייקה בדרך שאנחנו הולכים, כבר הדור של היורשים זה לא ממש אנשים צעירים, אלא אולי הדור השלישי והרביעי הם צעירים יותר, כי השנים עוברות על כולם. ואני נמצא כאן בלי שהייתי קשור לפלמ"ח בשום קשר, מלבד הלימודים שלי וההתעמקות שלי במלחמת השחרור, כאיש צבא או סתם כסקרן. ואני תמיד מזכיר את זה, ואני מקפיד מאוד להגיע בכל יום זיכרון לגיא של חטיבת הראל, שם בקריית ענבים, ששם רואים את ההיסטוריה, שם מבינים את האמת. וגם לפני, מתי שהיה יום זיכרון, לפני שבוע הייתי שם גם, ופגשתי את חלק מהחברים, איסקה דיבר שם בקול של מג"ד שמוביל גדוד למלחמה. ולא איסקה שהוא כמו שהוא היום בגילו המתקדם, הרי כולנו כבר בגילים מתקדמים. וזה כל פעם מרגש מחדש, ואני אומר לכם שיש לכם משימה עצומה, וצריך את הדבר הזה, את הכינוס הזה כאן, להפוך לדעתי לתוכנית פעולה, למשהו שאפשר לעשות איתו דברים, ולא רק להתרפק על העבר, שזה מאוד חשוב. אני תמיד מאמין ש... העבר הוא קובע לנו הרבה מאוד, ודם מעין בת אלפי דת ישראל זה דבר מאוד חשוב, אבל זה לא מספיק. וצריך כן, כפי שאיך שיגאל דיבר, כפי שאמר בכנס לפני 30 שנה, להטיל את עצמכם כמו שהוריכם הטילו את עצמם. ולא פה אני צריך לספר שהפלמ"ח וההתיישבות של הקיבוצים הצילה את מדינת ישראל בחודש הפלישה באותו מאי 48. אני אז ילד בן 4 במוצר על ירושלים, אני זוכר באפריל 48 את הפלמ"ח עולה לירושלים,
היה לנו הכבוד, הסתכלו גם בבית ספר שלנו. חשבו בבתי ספר כל מיני מקומות כאלה, והיינו בטוחים שהגיעה דיוויזיה צנחנים לפחות. היינו רגילים לצנחנים, לצנחנים הבריטים של ה-6 Airborne Division. והם היו מנומסים מאוד איתנו הילדים דרך אגב. אבל אני זוכר את המסעות המאוטטות האלה עם הנשק, ומכיוון שהכוח הצבאי האמיתי אצלי במשפחה שירת בחטיבת הראל, האמא של ענת הייתה בחטיבת הראל בפלוגה של פוזה, ואת הסיפורים אני מכיר היטב. היום אני יודע להבין כמה שזו הייתה הצגה, כמו שבמושגים שלנו לוחמה פסיכולוגית עלינו, על אזרחי ירושלים, עמדנו וצעקנו כאילו הגואל הגיע, והוא באמת הגואל הגיע, ואז אנחנו לכבוש את צו סימון וכל הדברים האלה. אבל מורשת הפלמ"ח זה ממש הטילו את עצמך. ובחברה הישראלית של היום, המורכבת והבעייתית והמפולגת כל כך, שאני בטוח בדבר אחד, שנעמוד למבחן אמיתי, ואני מקווה שאני אדרש לו, נוכיח את הכוחות שיש לנו, כי יש לנו את הכוחות האלה. למרות הכל, יש לנו את הכוחות האלה, וחבורות כמוכם בדיוק צריכים לשדר את הדבר הזה, וצריך לעשות עם זה מעשה. לא מספיק להתכנס ולשאיר את מה שאמרנו, רבותיי ההיסטוריה חוזרת, רבותיי ההיסטוריה חוזרת. צריך לדעת לעשות את זה, ואני מבקש מהאנשים שפעילים פה, מהסף, מיואל, מהאחרים, שאני מכיר פחות, אני מוכן לעזור בעניין הזה ולראות מה עושים. והתופעה המרכזית שאותי מטרידה היום, יש לצערי רשימה ארוכה, אבל הדבר המרכזי זה החברה הישראלית. והמרכזי זה השירות בצבא. וההשתמטות וכל מה שנובע מזה. והתופעות שכולנו רואים אותן בסביבה שלנו, בכל מקום שבו אנחנו נמצאים. ואם אתם תהפכו לנקודות שאצלם זה נראה אחרת, ושגם פועלים, זה צריך להשפיע. וזה הטילו את עצמכם במובן הפשוט של המילה, על כנפי המאזניים, במובן הפשוט ביותר של המילה. ואני נמצא כאן, רגע, אני רוצה שתבינו את זה, זה לא ככה. יואל בא אליי מתי שהוא בא ואמרתי לו, פלמ"ח, אני מתייצר, אני לא מבין כלום, אני מתייצר. ואז מגיע איש אחד שנקרא נשיא ארצות הברית, וכל סגל א' של מדינת ישראל, כל הכאילו חשובים, ממש רובם לא, נמצאים היום עם הנשיא, בוש. והפרייר היחיד שבא לכאן וממשיך לפה קרוב להשכרה לשיירת יחיעם בצומת קברי, 10 דקות נסיעה מכאן, זה אני, כי אני חושב שאתם חושבים יותר, זה נכון. ואני ממש אני לא רוצה לתת חלק קטן כי אני מאמין בזה. לא באתי לעשות עליכם רושם. מי שמכיר אותם, מכיר אותם, אני אעשה לכם רושם. אני פשוט מאמין בזה באמת. אני ממש מאמין בזה. והיום שאני מסתובב הרבה בעוטף עזה, ואת הבוקר שלי התחלתי ב-5:30 באשקלון, לראות את הפגיעה הקטלנית של הרקטת גראד הנבזית הזאת, שאלוהים עזר לנו שהיא פגעה בקורה בתוך התקרה, אם היא לא הייתה פוגעת בקורה, יש שם אסון נוראי, עוד יותר גרוע ממה שקרה. ואני מסתובב שם ולדבר עם האנשים, ואתם יודעים, צעקות ומרמור וכעס וכל זה, ואני אומר לעצמי, הרי אנחנו יודעים לעמוד במצבים כאלה, עמדנו במצבים כאלה, ואני לא מוכן לבחון את זה על האוכלוסייה כל פעם מחדש, זה לא מגיע לזה, לא להורים לילדים ולא לאוכלוסייה אזרחית שהיא לא לוחמת. וכשאני בדרך עכשיו לשיירת יחיעם, אני קורא מברק של קיבוץ יחיעם, הוותיקים פה מכירים, אני לא מכיר אפילו מושג המברקים הזה, אבל איסקה וחקה, ושייקה בטח מכירים את זה, מברק מהקיבוץ, אני אומר לכם, כאילו נכתב אתמול בעוטף עזה, והם היו במצב פי 10 קשה מעוטף עזה. הם היו נצורים, הם אומרים, אתה רוצה שישאר פה, תביאו לנו נשק, תחוש שאני אלחם. הם לא מתכוונים לברוח, אומרים, יחיעם משלנו. אנחנו נשאר שם, אבל תשלחו לנו, תתנו לנו, אנחנו לא יכולים לשאר בקרוב. והם פונים לאלה בירושלים, כמו שהיום פונים לאלה בירושלים. אותו סוג של פנייה בדיוק. זה ממש רבותי ההיסטוריה חוזרת, בלי חוכמה. ממש ההיסטוריה חוזרת. ולכן אני קורא לכולנו, ואני מתגייס, אני מטיל את עצמי. תמיד הטלתי את עצמי, אני מטיל את עצמי גם לזה. להפוך את רוח הפלמ"ח לדבר מודרני,
לא אנכרוניסטי בשום פנים ואופן, לדבר מודרני, ויש לכם תשפית עצומה, זה העמותה, והמבנה הזה, המוזיאום, שזה הישג בלתי רגיל של הוותיקים שיושבים פה, הישג, ואני יודע מה זה במדינת ישראל להרים מוסדות כאלה, זה להצדיע למי שעשה את זה, ועכשיו הוא מתרחב הלאה, ואני מבין שזה גם תמיכה של המשרד שאני משתייך לבשי צורה. אני שמח את זה ואני אעזור בכל מה שאפשר, ואני אומר לכם, תטילו את עצמכם, ונמצא שיטה איך לעשות את זה, זה נדרש היום, זה פשוט נדרש. וגם הנוער שמשרת צריך את זה, לא רק אלה שלא משרתים, גם הנוער שמשרת צריך את זה. ואני חייב להגיד לכם עוד דבר, כי אני רואה הרבה את יחידות צה"ל ואת הלוחמים שלנו, ותמיד יש מין אידאליזציה של העבר, ותמיד אנחנו אומרים בימינו, וכשאני התגייסתי לצנחנים אמרו לי בימינו, היה אחרת, הוותיקים היו מספרים את זה, אני אומר לכם בביטחון מוחלט. הצבא היום עומד במבחנים שהדור שלנו לא עמד, אני מרשה לחבר את עצמי גם לדור של הוותיקים כאן, שהיו במצב קשה לאין שיעור ממצבה של מדינת ישראל היום, אבל המורכבות של הנושאים, הקשת של ההתעניינות שלנו, שמגיע עד מעבר לרעי הזגרוס, עד לאיראן, שזה טווחים עצומים, וההתמודדות מול עין פקוחה של תקשורת חודרנית, שחייבת להיות במערכת דמוקרטית עד לגבול מסוים, של זרקורים שמסתכלים על כל צעד שאתה עושה, ואני כל פעם רואה את האנשים שלנו שפועלים בגזרת עזה בצוף עניין, או בגזרת לבנון, ואני מצדיע להם, ואני אומר להם, אני אשתמש עכשיו בשייקה, כי שייקה הוא אלוף פיקוד הדרום שאני מ"פ, ואחרי זה אני זכיתי לשבת על כיסא אלוף פיקוד הדרום, שיגאל הודח ממנו בצורה מכוערת. פוליטיקה הייתה כבר אז, אבל אתם מכירים את זה, לא רק אנחנו סבלנו מזה, כבר היה אז, בצורה מכוערת. אני אומר לצעירים שם, אלוף פיקוד הדרום הזקן, זה אני, בא להצדיע ליושב. זה ממש כך. יש לנו אנשים מצוינים, זה לא בעצם צריך להתחיל מקו איפה, יש למי לעבור. זה הבנים שלנו, זה הנכדים שלנו, זה החברים שלנו, הם קיימים, זה אלה שיושבים פה. אבל צריך לעזור להם. כי הם נמצאים בחברה שונה גם מהחברה שאנחנו גדלנו בה, בטח בחברה שהפלמחניק גדלנו. חברה שונה לחלוטין. אנחנו גדלנו בחברה ספרטנית, שהיה ברור שאנחנו מטילים את עצמנו. היום זה לא מובן מאליו, ממש לא מובן מאליו. ולכן, בית הפלמ"ח צריך להפוך למוקד לא רק לסיורים וללמוד את העבר, ואתם יודעים שהדבר היחיד הקבוע זה העתיד, כי העבר משתנה כל הזמן, לפי ראייה, ואני אומר לכם, אני ראיתי את חגיגות ה-60, נכנסתי לזה מאוחר מדי, התפלצתי. ראיתי איך מתייחסים ל-12 החטיבות המייסדות של צה"ל, שייקה, חכה, יודעים על מה אני מדבר, ואני מקווה שגם אחרים, לבין כל האחרים, ולתת להם את המשקל הראוי, ולא הצלחתי, אני מודה, לא, הגעתי מאוחר מדי, לא הצלחתי, בהשתת כספים, לצערי לא הצלחתי. אבל אנחנו מחויבים, ואני משייך את עצמי כרגע אליכם, לעשות את הפעולה הנכונה, לא למען הפלמ"ח, למעננו. ובעניין הזה, אני לרשותכם, ויואל, ואחי, ויואל שם, ואסף, ואחרים, אני לרשותכם, וצריך לעשות מעשה, לא רק להתרפק על העבר, זה לא מספיק, הוא הראשון, עוד דקה זה אני שמח. ואני מודה לכם שהזמנתם אותי, ואני שמח שאני כאן במקום בוש, ולא, כי אתם צריכים להבין, במקצוע שלי, אני במקצוע בזוי שנקרא פוליטיקאי, ונורא נחשב איפה רואים אותך, ועם מי אתה מתחכך. ואני חלש בדברים האלה, ודרך אגב, משלם על זה גם מחירים. אבל אני ישן טוב בלילה, זה העיקר. אני מוכן לשלם על זה מחירים. ואני תמיד אוהב להיות במקומות של אנשים כמו אלה שיושבים כאן כרגע. ואנשים שאני אפגוש עוד מעט בצומת כבל, באנדרטה שבמצבת השיירה, של שיירת יחיעם. וכי זה הדבר האמיתי, זה הדבר האמיתי. מבחינתי זה כמו שהייתי בצבא, לרדת לחיילים שלי, זה הדבר האמיתי. ואני שמח על הכינוס הזה, ואני מבין משייקה שזה לא פעם ראשונה, לא פעם שנייה כבר, זה הפך למין מסורת, ולהפוך אותו לדבר אופרטיבי. אני לא איש של דיבורים, אני איש של מעשים. להפוך אותו לדבר אופרטיבי, ולהקשיב ליגאל, וזה שהתחלתי ללמוד,
נתנתי לעברים של יגאל, לי סמרו השערות, ולא לחמתי את האבקה. גברים שלנו, הוא כבר היה מוגר מדי למלחמות, לא לחמתי את האבקה. אבל אני מכיר את הסיפור שלו, מכיר אותו לפני ולפני, ושוחחתי איתו ארוכות, ולמדתי לא מעט. תודה רבה לכם, ותמשיכו, ואני מתנצל שוב לזה. הזכיר כאן מתן את הסיפור על ירושלים שהפלמ"ח הגיע ואמרו הנה הגואל וכן הלאה, אז זה הרגע לספר לצעירים, כי הוותיקים ודאי שמעו את זה, את הסיפור על צפת של הרב הלר, הכרנו אותו, הוא גם נהג להופיע בכנסי יפתח שנערכו בצפת, הופיע הרב כנס הקלר, ובאחד המקומות אמר את צפת הצילו שני דברים, המעשים והניסים. המעשים שאמרנו פרקי תהילים כל יום. הניסים שהפלמ"ח הגיע. ככה התייחסו לפלמ"ח אז, ואני מזמין את גבי ברלין שיוסיף וישיר לנו יחד איתנו. כן, כן, השיר. בשלכת יושב כבר הסתה המלאכים עד שקע והיום רק אלייך ניסה וחולם עד נשאר רחוקה אין אפשר יום ערב יבוא והשאר יחרוק לו דומה מחכה בחברות קירותיי וקוראו לשנינו לשוב מקרבות מדרכים ומסתם אין אפשר כי פתאום ניפגר במשלח או במלך אף פעם אין אפשר לנשלנו פשוט כבר מחר כזה לא ציפיתי היום. תודה רבה. ובכן, יש המשך לפלמ"ח. וזה הרגע להוסיף אינפורמציה. ובכן, לפלמ"ח הייתה להקה. לא רק להקה, אלא אם הלהקות הצבאיות. והיא נקראה הצ'יזבטרון. כדי שתבינו מדוע גבי פנה לרבקלה, ובכן, היא הייתה הצ'יזבטרון. וזה היה השיר שהיא הייתה הסולנית שלו. אני עומד להזמין את שייקה, שהוא יושב ראש עמותת דור הפלמ"ח, להשמיע את דברו. אני את שייקה מכיר בזכות פלוגה ד' שהוא היה המפקד שלה, ואני הייתי אחד מטוראיה במחלקת כדורים.
וזה התחיל במשמר העמק ונמשך בזרעים. זרעים, אמרתי מרחביה, הביאו אותנו ממשמר העמק למרחביה, עוברים לכיוון הגליל, לצפון, ושם השקיעו אותנו על הדשא, מחכים. פעם ראשונה שחילקו כובעי פלדה, אני זוכר, עד אז לא היו לנו כובעי פלדה, הייתה הרמה של כובעים על הדשא, והתכוננו. בערב מחסים אותנו על הדשא למסדר, יוצאים. ציוד, שייקה נועם, בפעם הראשונה שמעתי אותו נועם. ואני מוכרח לומר לכם, את הפעם הזאת אני לא שוכח. שמעתי הרבה נועמים והרבה נועמים גדולים, אבל נאום כזה, כפי ששייקה נועם לנו ביציאה לזרעים ממרחביה, זה היה אחד ויחיד ומיוחד. טוב, הסוף היה לא טוב, כפי שידוע לכם, חזרנו הרבה קורבנות וכן הלאה, מצב רוח קשה. אבל שייקה, מאז אני זוכר, כפי שזוכרים, לטובה. שייקה, בבקשה. כן, קודם כל ברוכים הבאים, העסק התמלא, אז זה יפה מאוד, חששנו כמה יבואו, התמלא. אני מברך את הצוות שהכין, יש פה צוות רציני, יושבים לפניכם, הכינו את הכנס הזה, את ההזמנות, את התוכנית, תודה רבה. יש לי נאום ארוך, אבל זה לא יהיה מאוד ארוך. אני אתחיל בסיפור של ניבו גשן, מי שמכיר אותו. היה בפליאן, והוא היה מנהיג מרד הימאי בחיפה. דור ההמשך לא מכיר, אנחנו מכירים. עשה מהומה גדולה. ירד מהעניין, אחר כך הוא עלה על אונייה, אוניית מסחר, אונייה מסחרית, וקפיטן, והפליג למזרח הרחוק עם האונייה. הוא הגיע לשנחאי, היום סין בכותרות, הגיע לשנחאי וצריך היה לעשות תיקונים באונייה. העמיד את האונייה, ביקש צוות סיני שיעלה לאונייה ויתקן. עלה צוות, ניגש סיני אחד אליו, הוא ראה את השם של האונייה, הוא אומר לו, תגיד, אתה היית בפלמ"ח? נמרוד היה מאוד מופתע. הוא אומר, מה אם אתה יודע מה זה פלמ"ח? הוא אומר, תשמע, אני הייתי עם מאו, מאו צטונג, חלק מהצבא שלו, והוא אמר לנו, תיקחו דוגמה מהפלמ"ח, זה צבא. תראו, הפלמ"ח פורק, אבל פורק המטה, פורקו החטיבות. הפלמ"ח לא פורק, הוא לא פורק שני מישורים. קודם כל האנשים נשארו, והם הפלמ"ח, האנשים. ושנית, הרוח, המורשת, את זה לא מפורקים. ולכן הפלמ"ח לא פורק. ואנחנו נושאים איתנו את המורשת, את ההישגים, את הציוויים שהפלמ"ח הביא לחברה הישראלית. הפלמ"ח בסך הכל היה התגלמות של דור, חבורה שהייתה צבאית, חברתית, תרבותית, מה לא. תרומת הפלמ"ח הייתה ענקית במאבק נגד הבריטים.
בהבאת מעפילים, 70,000 מעפילים, בהקמת יישובים, ובמלחמת העצמאות, הגליל, ירושלים, הנגב, אילולי אותן שלוש חטיבות, לא כמו שכתוב היום בעיתון, ארבע גדודים, נתקן אותן, אילולי אותן שלוש חטיבות, המפה הייתה אחרת. ופלמ"ח הביא את הגבולות האלה, הביא ניצחון לא רק באזורים האלה, אלא גם במקומות אחרים עם עוד חטיבות. הפלמ"ח הביא איתו מורשת של ציוויים שהם נכונים גם להיום. אם זה דביקות במטרה, ואם זה מנהיגות, ואם זה אחריי, ואם זה דוגמה אישית,